ברוכים הבאים לאתר של בינינו רפידות גובה. רפידות גובה הם מדרסים שהחלק האחורי שלהם גבוה בכמה סנטימטרים, תלוי בדגם ובסוג הנעל, ומשמשים בעצם כעקב פנימי נסתר שנכנס לתוך הנעל. בבינינו קיימים מספר דגמים של רפידות גובה, כך שתוכלו למצוא רפידה שתתאים לכל אחת מהנעליים בארון הנעליים שלכם. הרפידות מיועדות לשימוש יומיומי ואפילו קבוע בתוך הנעל, למרות שניתן להעביר אותם מנעל לנעל ממש כמו מדרס. בינינו משווקת את מותג רפידות אכילס, שהוכיחו את עצמם כבר שנים כרפידות איכותיות, עמידות והכי חשוב גם נוחות. אפשר לעשות איתם ספורט, הליכות, עבודה של שעות על הרגליים, בעצם הכל. באתר שלנו תוכלו למצוא הסברים, תמונות, סרטונים והמלצות על כל אחד מהדגמים שלנו, אך אם עדיין יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בטלפון או בפייסבוק, ולהגיע לחנות שלנו לצורך מדידות או רכישה, כל הפרטים בלשונית צור קשר. אז תתכוננו גם אתם לראות את העולם ממקום קצת יותר גבוה, והכי חשוב, שישאר בינינו.